טוב, אז דוקטור איתמר, אהלן. ברוך הבא לבינה אנושית. תודה רבה, כיף להיות, איזה יופי, ממש יפה כאן, אהבתי. משתדלים, אתה יודע, לכבד את הפירמה. זה כבר פירמה, אה? את הפרסונל ברנד, איך שנקרא לזה. לא, מהמם, בכבוד, ברור. אז תראי, תמר, אז בעצם אני הרבה זמן רוצה לראיין אותך. אני חושב שיהיה מעניין לכולם גם להכיר מי אתה, מה אתה חוקר. אז לפני שרגע נצלול לדברים, נעשה, בעצם כל אורח בפודקאסט מקבל איזה אינטרו קצר. אז אני אעשה את האינטרו, אתה תאשר שהדברים נכונים. סבבה, אני זורם איתך על זה. ומשם אנחנו נתחיל לצלול. בכיף. אז דוקטור איתמר כהן הוא פסיכולוג קליני, וחוקר במכון סגול, לחקר המוח של אוניברסיטת תל אביב ובית החולים איכילוב. הוא חבר ארגון הטיפול הפסיכדלי IPT ומתעניין במיוחד בקשר שבין פסיכותרפיה ומצבי תודעה שאינם שגרתיים. הוא מנחה הפודקאסט אימפולס בסלון ועורך האתר נואטיקה, העוסק בפוטנציאל השימוש בחומרים פסיכדליים במישור החברותי, תרבותי והבין אישי. מושלם. מעולה. אז השאלה הראשונה שלי בעצם זה, מה מביא בחור ממשפחה כל כך ריאלית, כן? של כולם אצלך הם מתמטיקאים, אנשי מחקר, אנשים מאוד ריאליים, מגיע בן הבכור, ובעצם שובר לכיוון, נקרא יותר הומני? כן, זה נכון, למרות שאני חושב כן, בטח, האבא מהנדס בכיר, ואח שלי הנדסת חשמל, אבל יש את הצד היותר, הצד של האמא, הרבה יותר רוחני, הרבה יותר אומנותי, קצת, הייתי אומר, במקום משוואות סיפורים, אז אני חושב שכן, לגנטיקה יש תפקיד, אז אני חושב שככה באמת הילדים, כל אחד הלך לזרם, למרות שאני חושב שדווקא במחקר, אתה יכול גם לשלב יצירתיות מאוד מאוד גבוהה, וגם יכולות אנליטיות, אז באיזשהו מקום אני רוצה לדמיין שזה משלים אחד את השני. שיוצר איזושהי החלאה אולי? כן, אני חושב שמחקר זה עולם מאוד יצירתי, יש לך את הפוטנציאל להביא לידי ביטוי יצירתיות ברמה מאוד מאוד גבוהה. אז נכון, זה אנליטי, זה אמפירי, אנחנו עובדים באמת עם ניסוי ותצפיות, אבל הנה, יכול להיות מחקר גם למשל בחומרים פסיכדליים, שהוא מחקר באיזשהו תופעה, באיזושהי תודעה אלטרנטיבית, שאנחנו לא יודעים מה הגבולות שלה, אנחנו לא יודעים איפה היא מתחילה, איפה היא נגמרת, מה היא תומנת בתוכה, מה הפוטנציאל, מה הנזקים, זאת אומרת, יש לך פה הרבה מקום לשחק עם שאלות יצירתיות, על מנת להבין איזושהי תופעה באופן אנליטי יותר. כן. אז בעצם, אתה מתחיל נקרא לזה את המסע הזה, לחקור את העולם הזה בישראל, באוניברסיטת תל אביב, ואז אתה נוסע לאנגליה, בעצם ללמוד גם שם. ומעניין אותי רגע להבין איך שונה ההסתכלות לגבי התחום, החומרים, מה שתרצה, בין מה שאנחנו יודעים כאן בישראל, שהרבה מאיתנו חושבים שאולי אנחנו איזה שהם חלוצים בתחום, אבל מעניין אותי ממה שאתה ראית בתור אחד שגדל כאן, למד שם, חקר שם, חזר לפה, קח אותנו. זה באמת שאלה מעניינת להשוות סתם את תחום המחקר הפסיכדלי באנגליה ולמה שקורה פה בארץ. בוא נשים דברים על השולחן. המחקר באנגליה הרבה יותר מתקדם. הוא התחיל הרבה יותר מוקדם, בכלל, אם מדברים על הגל האחרון, מה שנקרא הרנסנס הפסיכדלי, אנחנו מדברים משהו כמו 20 שנה כבר, כן? ארצות הברית, ג'ון הופקינס, למשל, אוניברסיטאות כמו סטמפורד, כבר התחילו לפני הרבה שנים, באנגליה גם בערך באותה תקופה, אוניברסיטאות כמו אימפריאל קולג' שהיה לי באמת הזכות לעבוד יחד איתם, קינגס קולג', UCL, איפה שאני עשיתי את הדוקטורט שלי, הם כבר התחילו לפני הרבה זמן. והם הולכים יותר רחב. אני חושב שבארץ אנחנו עדיין, זאת אומרת, יש הרבה יותר דגש על הפסיכיאטריה, זאת אומרת, על האפקט הקליני, פחות חוקרים חומרים פסיכדליים ברמה פנומנולוגית, זאת אומרת, מבחינה חווייתית, אלא בודקים אותה יותר בעניינים של הפרקטיקה הקלינית. איך ניתן להשתמש באותם חומרים, בפוטנציאל, על מנת לעבוד עם אתגרים נפשיים כאלה ואחרים. באנגליה עושים גם את זה, ובטח זה מתחיל מזה, אבל עכשיו הם יכולים גם ללכת למחוזות הרבה יותר, הייתי אומר, רחבים. למשל,
באימפריאל קולג' למשל, יש עכשיו מחקר די מטורף, מטורף תלוי את מי שואלים, אבל הוא מעניין מבחינת הקונספט שלו, בחור בשם קריס טימרמן, הוא אחד החוקרים הבאמת יותר יצירתיים, הוא חוקר DMT, דימת'ילטריפטמין, זה בעצם החומר הפעיל באיוואסקה, אולי הרבה אנשים מכירו את זה דרך זה, הוא חוקר מה קורה לתודעה, הוא מנסה למפות קצת את התודעה, תחת עירוי מתמשך של DMT. זאת אומרת, מזריקים לאנשים DMT, שזה חומר פסיכדלי מאוד מאוד מאוד, הייתי אומר אפילו קיצוני, במימד החווייתי שלו, ויכולים להשאיר אנשים בזמן הזה, במשך זמן של שעה, שעה וחצי, ומתחילים בעצם למפות את התודעה תחת אותו רכיב שחלק מכנים אותו אולי קצת יותר מסתורי. אז באנגליה ובארצות הברית אתה תמצא מחקרים שהולכים קצת יותר לרוחב, לאו דווקא בפן הקליני. בארץ כן, זה עדיין בתחום הקליני, חוקרים השפעות של חומרים פסיכדליים על PTSD, על דיכאון, על חרדות שונות. אני מניח ורוצה להאמין שגם יבוא היום שיחקרו נושאים יותר פריפריאליים יותר. למרות שכנראה אם יש לך משאבים כאילו מוגבלים, אתה די רוצה קודם כל להעניק אותם לאוכלוסיות שצריכות את זה, וזה באמת האוכלוסייה שמתמודדת עם אתגרים פסיכדליים, עם אתגרים נפשיים. נפשיים. לא, אולי זה פליטת פה שלא סתם. יכול להיות, כן, כמו שאומרים שהרבה מהתת מודע יוצא. אז בעצם איך מבינים באמת את התודעה, מה משתמשים בכל מיני מכשור כזה של FMRI, זאת אומרת, השאלה של איך מודדים תודעה היא שאלה שלמעשה אתה בעצם מביא אותנו לאחת מהשאלות הפילוסופיות הגדולות ביותר שקיימת כרגע, והיא מה שנקרא הבעיה הקשה של התודעה. כן. באמת, אני אגיד את זה רגע באיזושהי מילה, צ'ארלס, יש חוקר בשם צ'ארלס צ'אלמר, שהוא למעשה ניסח איזשהו לקונה כזאת, במה שאנחנו מכנים תודעה, שאפילו אם תסתכל במיקרוסקופ הכי מורכב שלך, ותנסה לרדת לנימים הקטנים, למערכת היחסים הקטנה, שבין כל תא מוח למשנה, אתה לא תמצא איזשהו חומר שנקרא תודעה. בסופו של דבר, גם היכולת שלך להסיק, שאני יושב מולך שיש לי תודעה משלי, אתה מסיק אותה, אבל אתה לא יכול להיות בטוח בזה ב100%. ובאמת, הבעיה הזאת היא בעיה עתיקת יומין, הבעיה פסיכופיזית, נגיד, לייבוביץ' דיבר על הבעיה פסיכופיזית, זה בעצם איזה שהם גלגולים של אותה בעיה, והיא לא פתורה. אז באמת אנחנו לא יודעים לחקור מהי תודעה, אפשר לחקור איך תודעה מתנהגת. ועל כן אולי שם העזרה שאנחנו יכולים לקבל מחומרים פסיכדליים היא דווקא די מעניינת. יש פסיכיאטר צ'כי, בשם סטלינסלב גרוף, הוא נחשב מאבות הטיפול הפסיכדלי ב-LSD. מעל ל1,000 נבדקים שהוא כבר הריץ, הוא בחור ותיק, הוא צריך להיות בשנות ה-90 שלו כרגע. זהו, אמרתי זה... כן, הוא התחיל עוד בתקופה שפסיכדלים היו חוקיים, זאת אומרת, הייתה תקופה ש-LSD היה חוקי לכל דבר ועניין, ובאמת היה פריחה מחקרית באמת של בעיקר טיפול ב-LSD. והוא ניסח איזושהי נקודת הסתכלות על מה הפוטנציאל של חומרים פסיכדליים באפקט תודעתי. הוא אמר, כמו שהמהפכה של הטלסקופ שינתה את המערכת ההבנה שלנו על הקוסמוס, בעצם על מקומנו ביקום, או המיקרוסקופ, שינה את עולמנו בנוגע לעולם הביולוגי החלקיקי הקטן, ככה החומרים הפסיכדליים ישנו את הפרדיגמה של מה שאנחנו מבינים כתודעה. זה עוד לא קרה, יש הרבה מאוד אנשים שמנסים, נכון להיום מאוד מאוד קשה לראות איך הם בעצם נותנים לנו פתרון של מהי תודעה, אבל כיצד תודעה מתנהגת, וקורלציות של תודעה מתאמים, דווקא שם יכול להיות איזשהו הסבר מאוד מאוד מעניין. זה למעשה מה שאנחנו חוקרים כרגע. זאת אומרת, שאלה בעצם שעוד ידונו סביבה לא מעט. כן, רבים וטובים מאיתנו. אז אני שואל אותך, תראה, אנחנו חיים במדינה פוסט-טראומטית זה understatement, כן? מדינה פוסט-טראומטית, אני חושב שזה understatement. וגם ככה לפני, אתה יודע, לפני שהתחלנו את הרעיון הזה, שאלתי גם את העוקבים שלי, מה מעניין אותם. והרבה מהם דיברו על זה, כי בסוף זה באמת הסנטימנט הלאומי, מה שאנחנו חווים היום, ומעניין בעצם מה המדע אומר על הטיפולים של הסמים האלה, מה מתרחש כאילו, ברגע שאדם נוטל סמים פסיכדליים, כמו סילוסיבין, מה שאנחנו מכירים מפטריות, או LSD, שעכשיו קצת נגענו בהם. אז
תוכל להסביר איך זה משפיע על חרדה, דיכאון, אתה יודע, ברמות הנוירולוגיות, דברים שאתה באמת יכול... כן, אז בוא קודם כל נעשה סדר, בכל הדבר הזה שנקרא חומרים פסיכדליים. כן. למעשה אפשר לדבר על 4 משפחות, אוקיי? 3.5 משפחות. אוקיי. המשפחה הראשונה היא באמת מה שאנחנו מכנים משפחת הפסיכדלים הקלאסיים. למה הם קלאסיים? נדבר על זה עוד מעט, אבל זה כביכול מה שאנחנו חושבים כסטריאוטיפ של חוויה פסיכדלית. פה אנחנו מדברים על LSD, אסיד, בשפת הרחוב, אנחנו מדברים על מסקלין, מה שלמשל מופק מקקטוס הסן פדרו, או הפיוטה, אוקיי? זה המסקלין. יש לנו פסילוסיבין, שזה באמת החומר המופק מפטריות מג'יק משרומס, ויש לנו, מה עוד נשאר לו? DMT, דימת'ילטריפטמין, שזה באמת הרכיב הפעיל באיוואסקה. ואפשר להוסיף אליהם גם עוד חומר מעניין, שנקרא 5-MeO DMT, שהוא איזושהי נגזרת של DMT, אבל שונה לחלוטין, זה בעצם מה שאנחנו מכנים בופו. יכול להיות ששמעת פעם על בופו, זה בתכלס זה חומר שמופק מאור של קרפדה ספציפית, שנקראת אלווריוס משהו. אוקיי? מתי שהיא מרגישה סכנה, היא פולטת איזשהו רעלן מהאור שלה, ואז מגרדים את אותו רעלן, והופכים את זה ל-5-MeO DMT. אז בעצם כל החומרים האלה נחשבים החומרים הפסיכדליים הקלאסיים, והם באמת נותנים לנו פחות או יותר את מה שהסטריאוטיפ ככה מעלה לנו לראש של חוויות אולי קצת מעולם אחר, הזיות ויזואליות, אודיטוריות, אותו התמוססות של האגו, דברים בסגנון הזה. יש עוד משפחה. המשפחה השנייה הם משפחה שאנחנו מכנים אותה אמפתוגנים, מהמילה אמפתיה. אלה חומרים שבאמת הם פסיכדליים באופן אחר, לאו דווקא חוויות, כמו למשל הזיות ויזואליות וכאלה, הם נותנים איזושהי תחושה פרו-חברתית מאוד מאוד רחבה. בעצם האמפתיה כביכול מתפוצצת מאיתנו, ואנחנו רוצים לחבק, ואנחנו נותנים אמון באדם האחר, ואנחנו סומכים על האדם האחר, ואנחנו מרגישים חמלה כלפי האחר, וחמלה כלפי עצמנו, ויש איזושהי הורדה של מימד החרדה, והשחקן המרכזי כאן זה ה-MDMA, אוקיי? האקסטזי. אקסטזי זה למעשה איזשהו באמת כדור שלוקחים, אבל בתוך האקסטזי יש באמת MDMA, שזה הרכיב הפעיל. משפחה שנייה. משפחה שלישית, הם למשל, נקראים דיסוציאטיביים, בעברית אם אנחנו ננסה למצוא לזה איזושהי מילה, זה מאלחשים או מנתקים, זה איזושהי הפרדה בין היכולת, הצפייה שלנו על מה שמתרחש בתוכנו, מין כזה ניתוק כזה של מיינד בודי, זה הקטמין, אוקיי? זה בעצם השחקן המרכזי, ויש משפחה אחרת שנקראת האטיפוסיים, ושם יש חומרים מאוד מאוד מעניינים, אבל טרם נחקרו בצורה יסודית, וקשה לנו להבין איך הם מתנהגים במוח. שם תמצא חומרים כמו אייבוגן, מצמח האיבוגה, או סילבנורין A, כל מיני חומרים מאוד מאוד מעניינים. כן. מתי שאנחנו ניגשים למחקר בחומרים פסיכדליים, רוב המחקר כיום מתמקד באמת באופן די מרכזי בשתי משפחות בלבד. המשפחה הפסיכדלית הקלאסית, והמשפחה האמפתוגנית, ה-MDMA. ולכל אחד מהם יש איזשהו פרופיל שונה, מבחינת אתגרים נפשיים שאפשר אולי, וכאן זה המקום לבוא ולהגיד שהכל עדיין במסגרת מחקרית, ורב הנסתר על הגרלוי, ומאוד מאוד קשה לנו לאחוז באיזושהי אמת שהיא מאוד מאוד יציבה עדיין, כי הכל עדיין באמת במסגרת מחקרית, אבל כבר אפשר לבוא ולהבדיל בין שני המשפחות חומרים האלה, וכיצד אפשר להשתמש בהם, על מנת לקדם רווחה נפשית כזו או אחרת. דיברת על PTSD, על פוסט-טראומה, אמרנו מדינה פוסט-טראומטית. נכון. באמת בגזרה הזאת, הטיפול שמשלב חומרים פסיכדליים, הטיפול השולט זה טיפול נתמך ב-MDMA. ולמה החומר הזה הוא כל כך מרתק? אפילו חלקם מייחסים לו אפילו בגדר איזושהי תופעה של נס. כי למעשה אם אנחנו נעשה טיפול פסיכולוגי רגיל, אוקיי? פסיכודינמי או טיפול בחשיפה או כל מיני טיפולים יותר מסורתיים, הרבה פעמים אם אני המטופל, מאוד מאוד קשה לי להביא חומרים נפשיים מאותם תקופות או מאותה אירוע טראומטי. למה? זה מעלה לי את רמת החרדה בי, אוקיי? ואתה שעולה בי רמת החרדה, מה שאני רוצה זה להתכנס, ההגנות הפסיכולוגיות שלי עולות, אני מתחיל לא לסמוך על מה שקורה בסביבה, אוקיי? ולמעשה יש איזושהי כאילו ביקור מחדש באזור הטראומטי, והנפש שלנו אומרת, רגע,
מוקדם לי מדי, אני לא מוכן לדבר הזה, או אני לא מוכנה לדבר הזה, אני מסתגרת. MDMA עושה משהו די מעניין. הוא בעצם פועל על אזורים מוחיים מאוד מאוד ספציפיים, ולמעשה סוג של מאלחש אותם. ויש שני אזורים שבתכלס שווה לדבר עליהם. אחד זה האמיגדלה, אני מניח שהרבה אנשים שמעו את המושג אמיגדלה בשפה יותר פופולרית, מדברים על זה כמו מערכת ההזקה של הגוף. היכולת שלנו לאתר ולנטר איום. ברגע שאני נכנס לסיטואציה שהיא לא נוחה לי, לא נעימה לי, יש מידת חוסר ודאות גבוהה, כמו למשל רעיונות אפילו, אוקיי? לדבר מול קהל, או בחינה, או לפגוש אדם זר שאנחנו לא בדיוק סגורים על טיב כוונותיו. האזור הזה יצעק סכנה, ועל כן יש להכין את הגוף בהתאם. זאת אומרת, יש לגבש הגנות. וזה למעשה מה שחוסם הרבה מאוד אנשים עם פוסט-טראומה, למעשה לבוא ולדבר ולשחזר ולאבד מחדש את אותם חוויות טראומטיות. ה-MDMA קצת מאלחש את הפעילות של האמיגדלה, זאת אומרת, כרגע מערכת ההזקה לא תצעק, היי, אני כאן, צריך להיכנס למצב של מגננה. אז זה מאפשר בעצם איזושהי הזדמנות לפתיחת חלון לאיבוד יותר מיטיב. בנוסף, ה-MDMA הוא למעשה מנתק את הקשר בין אותו אזור שנקרא אמיגדלה, לבין עוד אזור די מעניין שנקרא אינסולה, שבאופן טבעי, זה איזשהו אזור מוחי מאוד מעניין, שבגדול לצורך ענייננו מדבר על היכולת שלנו לנטר תחושות סנסוריות, סומטיות. הרבה פעמים אנחנו חווים פרפרים בבטן, נכון? שאנחנו מתרגשים או מתאהבים, או יש לנו תחושה שאנחנו חסרי שקט, זאת אומרת, התחושה הסנסורית של איך הגוף מרגיש, היא תוצאה של פעילות ספציפית מאוד באינסולה. עכשיו, האינסולה והאמיגדלה שדיברנו עליה כבר, הן מחוברות, יש קשר ישיר, כמו למשל, שחווים חרדה, יש תגובה גופנית שמגיעה עם זה. וה-MDMA גם שם משחק תפקיד, וקצת מקשה על הקשר בין האמיגדלה והאינסולה. וכך, לא רק שאני לא מפחד לדבר יותר על החוויה הקשה, או יותר קל לי לדבר על החוויה הקשה, גם אין לי את התגובה הפיזיולוגית, שהרבה מאוד פעמים נותנת עוד איזשהו סיגנל לגוף שצריך להתגונן. אז זה בעצם משרה איזושהי חוויה מאוד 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 בטוחה, שבהם אני סומך על המטפל שלי, אני סומך על עצמי, יש תחושה שעכשיו באמת אפשר לגשת לאותם חומרים מאתגרים, זה יהיה באמת, אם נסתכל על המסגרת הישראלית, זה לרוב באמת מדברים על אירועים מקרבות מסוימים, באמת אירועים שיש שם איום על תפיסת השלמות של הגוף, והיא מאפשרת באיזשהו כניסה מחדש לאותם אזורים. חשוב להגיד ש-MDMA עושה עוד הרבה דברים. הוא מפריש למשל דופמין, שזה בעצם איזשהו נוירוטרנסמיטר, שזה למעשה, אם אנחנו רוצים לבוא וככה להנגיש את זה לקהל הרחב, היכולת של החלקים במוח שלנו לתקשר, לקיים תקשורת אחד עם השני, תלוי באיזושהי החלפה של מסרים כימיים או אלקטרו או חשמליים. ומה שמאפשר את התקשורת הזאת, יש מספר חומרים, כל אחד מהם, אני מניח שחלקם יהיו מוכרים לקהל הרחב, כמו הסרוטונין, כמו הדופמין. הדופמין משוייך בדרך כלל לפעילות של מערכת התגמול. היכולת שהיא ליהנות מאיזושהי עשייה מסוימת, מאיזושהי התנהגות. אז למעשה, ה-MDMA מקפיץ את רמת הדופמין, ואחר למעשה יש לי מוטיבציה, זה מרגיש טוב לדבר על החוויה הזאת. לא רק שאני לא עכשיו מסתגר, אני רוצה לדבר עליה יותר, יש בי איזושהי סיפוק בחלוקה, בעיבוד הזה, שנקרא העיבוד של החוויה הטראומטית. אז יש לי רצון לעשות את זה, וגם עם מפרישה סרוטונין, בכמות די גדולה. סרוטונין, לצורך ענייננו, הוא מבסט מצב רוח. ברגע שיש הרבה סרוטונין, יש מתאם לבעצם מצב רוח שהוא יותר חיובי, יותר יציב, ועל כן זה מרגיש אפילו אקסטרה טוב. לשך. יש גם הפרשה של אוקסיטוצין, שזה הורמון נוסף שדרך כלל מופרש, בדיוק, הורמון של אהבה בדרך כלל הוא נקרא, ככה בשפה יותר פופולרית, למעשה זה הורמון שהוא משחק תפקיד חשוב ביכולת של הילוד להתחבר עם האם, לקיים attachment, מה שנקרא התקשרות, וזה הולך לשני הכיוונים, אם ילד וילד אם, אבל אצל כולנו זה קיים, אנחנו נתחבק, אנחנו נפריש אוקסיטוצין, אנחנו נחווה אורגזמה, אנחנו נרגיש אוקסיטוצין, אז למעשה כל התערובת, מרמת התאים הבודדת, או אפילו הייתי אומר מרמת המולקולה, אם זה סרוטונין, דופמין, עד לרמת המערכות, בעצם מתווכת, איזשהו פוטנציאל לטיפול הרבה יותר יעיל, מתי שאנחנו מדברים על פוסט-טראומה. הבנתי, אז אם אני רגע, שנייה רק מחדד את הנקודה, נקרא לזה,
מאזינים שהם פחות מדעיים, אז אנחנו מבינים שמהרגע שאנחנו משתמשים בחומרים האלה, רגע רק בהיבט הפוסט-טראומטי, תכף ניגע גם בחרדה ודיכאון, אז יש הרי בתוך המוח שני חלקים שדיברנו עליהם, המגדלה, מה שחלק במוח שאחראי בעצם לשדר לנו פחד, סכנה הישרדותית למשהו, והאינסולה, ובעצם אותם חומרים עוצרים שם את הקשר ביניהם, או מכניסים שם איזשהו אלמנט שמוריד לנו את רמות הסטרס, בגלל שהם שם התערבו בתקשורת. שהם משככים את הפעילות של אותם אזורים. זה עושה עוד הרבה דברים נוספים, כן? אבל זה האסנס, למה משתמשים ברכיב הטיפולי. אז זה לסגור את הנקודה. אני אסגור אותה, אבל עם עוד אמירה חשובה. כן. שזה לא מספיק לקחת MD ועלה בבלה, כן? הכל צריך לעשה במסגרת טיפולית. נכון. זאת אומרת, במסגרת שבהם יש, בדרך כלל זה שני מטפלים, שני פסיכולוגים, פסיכותרפיסטים, שמאפשרים לאותו אדם להיות במקום מאוד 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 פגיע, ולקיים עיבוד שהוא משמעותי. אחרת כל מי שהולך למסיבה לוקח MD וזה היה נפטר, אז החיים היו הרבה יותר טובים. אז זה מאוד מאוד קשה לנתק את הטיפול. אני כבר אגיד שזאת גם הבעיה להוציא את אותם חומרים מבחינה חוקית, כי למעשה הגוף שמאשר שימוש בחומרים, ה-FDA למשל, הוא לא יודע איך להתנהל עם פסיכותרפיה, זה לא חומר. כן. אז מאוד מאוד קשה לו להבין את זה, וכרגע זה עדיין בהתקדשות כזאת, איך מביאים את זה בעצם לשימוש רגולטורי הגיוני, למרות שבאוסטרליה זה כבר קיים, אז כן. יש לאן לשאוף. ותגיד, מה לגבי חרדה ודיכאון, שזה עוד משהו שבעצם אנחנו פה במדינה מתמודדים איתו נכון. הרבה, וגם ברגע שעם הזמן אנשים מרגישים יותר נוח לדבר על זה, יש כל מיני, גם בארץ, כל מיני סלבריטאים, אם זה אסי עזר או אחרים שמדברים על זה, אבל בוא רגע ניגע גם בדברים האלה. אז קודם כל, באמת, אנחנו חייבים לנקוט בו באיזושהי צניעות מסוימת. כי למרות שכבר יש פחות או יותר 20 שנה מחקר עדכני וגם מחקר משעבר, אנחנו עדיין לא יודעים לחלוטין מה אותם חומרים עושים. יש כמה תיאוריות מעניינות מאוד, שדווקא קשורות לדיכאון, אני אשתף אחת מהן, אבל מה שחשוב לבוא ולהגיד, שלמעשה אנחנו יכולים להעיד שיש מספר סיבות להיות אופטימיים, כי יש הרבה מאוד מחקרים שבאמת ניסו שימוש בפסיכדלים קלאסיים, עכשיו נשים את ה-MDMA בצד רגע, נעבור לדבר על חומרים פסיכדלים קלאסיים, שוב, זה האסיד, ה-LSD, הפסילוסיבין, ה-DMT והמסקלין, שם יש יותר ויותר עדויות שהתערבויות טיפוליות שנעזרות באותם חומרים, למעשה אנשים שעברו את הטיפול הזה מדווחים על שיפור במדדי דיכאון, בעיקר דיכאון זה מה שבוחנים, יש בוחנים גם חרדה אבל בעיקר דיכאון. אז בשביל להבין רגע את המנגנון הפעולה של אותם חומרים, אני מציע שרגע נסתכל על המילה דיכאון באנגלית, והמילה depression. המילה depression זה איזושהי השתקעות מסוימת, יש איזושהי ירידה מסוימת. דיפ. בדיוק, depression, נוצר איזושהי תעלה מסוימת שקשה לצאת ממנה. ולשם הזה יש, האמת היא, מקום מתי שמדברים על דיכאון, כי על מה אנחנו מדברים? על מחשבות טורדניות שחוזרות על עצמם, נכון? בדרך כלל בעלות תוכן שלילי לגבי עצמי, לגבי העולם שמסביב. יש ירידה במוטיבציה, יש ירידה ביכולת ליהנות מדברים. אנחנו למעשה איכשהו מתקבעים או נתקעים באיזשהו, הייתי אומר, מנגנון חשיבה והתנהגות שמוביל לרגש נמוך, ואנחנו לא מצליחים לצאת מזה, וזה בעצם ההשתקעות הזאת שנקראת דיפרשן. יש תיאוריה מאוד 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 אלגנטית ויפה, שנקראת Relaxed Belief After Psychedelics, או בעברית זה הרפיית אמונות, תחת חומרים פסיכדליים, ומי שהגה אותה הוא באמת מדען מוח מדהים ומבריק, קוראים לו רובין קארט הריס, בחור אנגלי, שעכשיו בסן פרנסיסקו האמת, והוא הגה תיאוריה ראשונית, ששוב, אנחנו מדברים ברלם, במסגרת הראשונית. הוא אומר דבר כזה, מה שהחומרים הפסיכדליים הקלאסיים עושים, הם מגמישים או מרגיעים מערכי אמונות נוקשים מדי. אוקיי? בוא ניקח דוגמה, דעתי שתהיה מאוד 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 הגיונית וטובה למקרה שלנו. בואו ניקח למשל דוגמה של ילד
שגדל בשכונת מצוקה, שכונה שיש בה פשע, שיש בה סכנה יומיומית. סביר להניח שעל מנת לשרוד, מאוד מאוד הגיוני שאותו ילד יגבש מערך אמונות מאוד מאוד ספציפי על העולם. מה הוא יכלול? אני לא נותן אמון יותר מדי באדם האחר, אוקיי? החיים הם למשל כל מיני חוקים כאלה שאנחנו עובדים איתם, החיים הם תוצאה של מאבקי כוח, אל תתמסר בקלות, אל תסמוך מהר מדי על האדם האחר, אל תהיה פגיע, אוקיי? הגיוני מאוד שהאמונות האלה יהיו מאוד מאוד הישרדותיות, אוקיי? אז הגיוני שילד שגדל בסביבה כזאת, גם יגדל עם אותם מנגנוני חשיבה, שבעבר היו אדפטיביים, אבל עכשיו הילד הזה יוצא לחיים, בוא נגיד שהוא הצליח בענק, ועכשיו הוא חילץ את עצמו מאותה שכונת מצוקה, ועכשיו צריך לעדכן את אותו מערך אמונות. אם החוויות הבראשיתיות האלה היו משמעותיות וחזקות, מאוד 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 יהיה קשה לבצע איזושהי אדפטציה, לבצע איזשהו שינוי בדברים האלה. זה למעשה מה שגם קורה בדיכאון. חזרתיות של מחשבות שליליות לגבי עצמי ולגבי העולם שמחוצה לי, או למשל לגבי העתיד, אנחנו משתקעים בהם, ואנחנו בעצם חיים איתם לאורך החיים, וזה מאוד מאוד באמת קשה לצאת. מה שקורה עם חומרים פסיכדליים, הם למעשה נותנים לנו את האפשרות, על ידי כך שהם פועלים על אזורי מוח ספציפיים, אם תרצה ניכנס גם להם בכיף, הם מאפשרים איזושהי הזדמנות להרגעה של אותם אמונות, ובמהלך טיפול, שהוא משלים לחוויה הפסיכדלית, לייצר או לגבש או לשנות מערך אמונות שיותר יתאים למציאות העכשווית, המודרנית של אותו אדם מתמודד. איך עושים את זה? יש הרבה תיאוריות של מה בעצם קורה. מה שהרוב המדע הפסיכדלי רואה בימים אלה, זה איזשהו חיבוריות גלובלית. זאת אומרת, אם תחת תודעה יומיומית, אתה ואני, אנחנו עובדים לפי אוטומט, אזורי מוח ספציפיים עובדים עם אזורי מוח ספציפיים. אוקיי? חזרנו עליהם הרבה מאוד פעמים, מתוקף היותנו חיים בעולם הזה ובעלי ניסיון, מאוד מאוד קשה לנו להיחלץ מאותם מנגנונים מחשבתיים, בגלל שאזורי מוח מאזור אחד, מדברים עם אזורי מוח מאזור שני, ולמעשה בעצם מקובעים אחד עם השני. מה שקורה תחת חוויה פסיכדלית קלאסית, זה שאותו קשר מקובע מתפרק, ואותו אזור עכשיו, שבעבר היה מחובר לאזור מאוד מאוד ספציפי, עכשיו יכול לדבר עם אזורים אחרים. יש דוגמה מאוד מאוד יפה שנעשה את זה, כמו למשל אם יש מסיבה בעבודה, אוקיי? ובהתחלה, למעשה, אנחנו נדבקים לאנשים שאיתנו במחלקה. ואז בעצם נוצר מין סגרגציה כזאת, כל מחלקה עם עצמה, וזה קצת משעמם ומבאס וצפוי אחרי קצת זמן, אלכוהול וכולי, פתאום אנשים מרגישים הרבה יותר בטוחים, ואז פתאום באמת אנשים מרשים לעצמם לדבר גם עם אנשים אחרים, ויש איזושהי חוויה שהיא יותר גלובלית, יש יותר תקשורת בין אזורים אחרים. זה פחות או יותר מטאפורה יפה למה שקורה תחת חומרים פסיכדליים. היכולת שלנו, היכולת של אזורים ספציפיים במוח, לדבר עכשיו, לקיים תקשורת עם אזורים אחרים שהם לאו דווקא בדרך כלל מדברים איתם, ולמעשה התרגום של זה, זה לצאת מקיבעונות, אוקיי? ובעצם להטיל ספק באותם קיבעונות קודמים, ולחשוב בצורה אחרת, חדשה, מעניינת יותר, שבתקווה, עם תמיכה פסיכולוגית, אנחנו יכולים לעצב את אותו חלון הזדמנויות של חשיבה גמישה, אל עבר מציאות שיותר תתאים לפרט. האמת שזו מטאפורה מעולה. נכון, אני גם אוהב אותה מאוד. מאוד אהבתי אותה. אוקיי, אז מה שרציתי לגעת בו זה שיש הרבה מחקרים שמזכירים את ה-Default Mode Network, כן? נכון. שנפגעת על ידי פסיכדלים. מהו התפקיד של הרשת הזו במצבים של דיכאון חרדה או PTSD, סליחה. ה-Default Mode Network, או בעברית זה נקראת רשת ברירת המחדל, באמת במחקר הפסיכדלי בהתחלה היא קיבלה הרבה מאוד תשומת לב, כי חשבו שמה שקורה תחת חומרים פסיכדליים, שאותה מערכת, שזה איזושהי אסופה של אזורי מוח ספציפיים, מאוד נדבר עליהם, שבדרך כלל עובדים ביחד, ראו איזשהו פירוק שלה, ובאותו זמן שראו פירוק שלה, תחת ההשפעה של חומרים פסיכדליים, אנשים חוו כל מיני חוויות פסיכדליות מאוד מאוד מעניינות, כמו התמוססות האגו.
פירוק האגו. כן, שזה הרבה דיבור. בדיוק, ובאמת הרבה מאוד חוקרים פסיכדליים מאמינים שזה בעצם הרכיב העיקרי, או המנגנון הפעולה העיקרי מאחורי פסיכדלים, אוקיי? יש את המתאם הכי גבוה, זה לאו דווקא הסיבתיות, אבל... יכול לתת אבל בשורם... מה היא עושה? לא, מה זה התמוססות האגו? כי אני חושב שיש אנשים שזה יהיה להם איזה מין כזה משפט מוזר כזה, אז רגע רק ניתן להם... זה באמת... אז בוא נגיע לזה דרך לדבר באמת על אותה מערכת שנקראת Default Mode Network. זה אזור של אזורי מוח, שאנחנו רואים אותם פעילים ברגע שאנחנו מבקשים מהאדם לא לעשות שום דבר. אני אשים אותך תחת מכונת הדמיה מוחית, ובקש ממך עכשיו תשתעמם, אל תחשוב על כלום. אנחנו רואים את הרשת הזאת פועלת, ובגלל זה השם שלה ברירת מחדל. מתי שמבקשים מאנשים לא לחשוב על שום דבר, על זה הם חושבים. יש באמת איזשהו קשר בין הפעילות של הרשת הזאת, לבין מחשבות שבאנגלית התוכן הוא self-referential, זאת אומרת, מחשבות שהן מוכוונות בחינת העצמי. מי אני בחיים האלה? מה טוב לי? מה אני רוצה? איזושהי הערכה וביקורת על מערכת היחסים שלי עם עצמי ומערכת היחסים שלי עם העולם. ועל כן חשבו שלמעשה בתוך ה-Default Mode Network היא בעצם הבית של האגו. כי ברגע שאנחנו חושבים על מחשבות שקשורות לעצמנו והמערכת היחסים שלנו עם העולם, ראו שבאמת המערכת הזאת היא פעילה באופן לא פרופורציונלי יחסית לאחרים. ואז באמת הגיעו החומרים הפסיכדליים, ואז ראו שבאמת בשלב הזה, שלוקחים חומרים פסיכדליים קלאסיים, יש התפרקות של אותה מערכת, זאת אומרת חלקים שהרכיבו אותה, עכשיו מדברים עם אזורים אחרים, יש איזושהי התפרקות, ובאותו זמן אנשים דיווחו התפרקות אגו. עכשיו מה זה התפרקות אגו? יש שניים, למעשה. יש התפרקות אגו שנקראת אקסטרוברטית, חיצונית, שזה למעשה איזושהי תחושה של המשכיות, בין האני לבין העולם האינסופי שבו אנחנו קמים, תקרא לזה אלוהים, תקרא לזה אהבה, תקרא לזה whatever, התניה תרבותית שלא גדלת עליה או העדפה אישית, בעצם איזשהו מגע עם איזשהו אינסוף. הגבולות ביני ובין העולם שבחוץ מתפוררים, מתמוססים, ואני מרגיש אחד עם היקום, עם כל אטום ואטום, וזה בעצם תחושה של אחדות גדולה עם איזשהו משהו שהוא מעבר. ועל כן האגו, אני כאיתמר, בוא נגיד ככה, כבר לא קיים יותר, אני חלק מכל הדבר הענק הזה שנקרא היוניברס, וזה בעצם חוויה אחת, היא חוויה מאוד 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 עוצמתית, לפעמים מאוד מפחידה גם, אבל לפעמים גם מאוד מנחמת, ועם הצפה רגשית אופורית, ובאמת המון אנשים מספרים שמתי שהם חווים את זה, עם פסיכדלים או בלי פסיכדלים, הם מדברים שזה אחת מחמשת האירועים המשמעותיים ביותר בחייהם. חוננים כאלה. יפה. עכשיו, זה צד אחד של התפרקות האגו, ולדעתי אנשים מפספסים רוב הזמן את האלמנט השני, שזה החוויה של התפרקות האגו האינטרוברטית, הפנימית. כלומר, אם בחוויה האקסטרוברטית שדיברנו על הרגע, אני אחד עם העולם, בחוויה של התפרקות אגו אינטרוברטית פנימית, אין כלום. יש מין white out כזה, מין אפס תודעה מוחלט. שזו חוויה מאוד מאוד מפחידה, מאוד מאוד מנחמת, כנראה עם פוטנציאל טיפולי מאוד מאוד גדול, כרגע היא נחקרת במוסדות מאוד מאוד נחשבים, כמו בקלי אינסטיטיושן באנגליה. יש אומרים שהיא קצת יותר מפחידה, כי זה בעצם איזשהו ניקיון מוחלט, לא קיים שום דבר. זאת אומרת, אני לא אחד עם העולם, למעשה אין עולם. נקי, נטו, וכמובן שגם אין אני. וזו בעצם חוויית ההתפרקות. זוכר שדיברנו על הבופו מקודם, על ה-5-MeO DMT, שם באופן מאוד מאוד מפתיע, יש הסתברות יותר גבוהה, שתחווה התפרקות אגו מהסגנון הזה, מהסגנון של הלבן המוחלט. כמעט כזה טבולה ראסה כזה, כמו נכון, מדברים על זה בספרות. אפילו מאוד מאוד קשה להגיד מה זה הדבר הזה, כי בעצם הכל נעלם. זה חוויה משמעותית, מאוד מאוד מאוד... שאני חושב שגם אנשים שאומרים היום טבולה ראסה, חושבים שזה, אתה יודע, להגדיר את זה מישהו כזה, לפעמים אפילו טיפש, לא מבין שהמונח של זה בעצם דף חלק, כן? טבולה ראסה. אז רציתי לשאול אותך, הדבר הבא שהיה לי כאן, זה איך פסיכדלים משתווים לתרופות אנטי-דיכאוניות, או טיפולים מסורתיים מבחינת יעילות, זאת אומרת, כל העולם הזה של ה-SSRIs, סיכונים ותוצאות לטווח הארוך. אוקיי, אז קודם כל שווה לבוא ולהגיד שאני לא פסיכיאטר, אני פסיכולוג קליני. אוקיי. אבל כן יש לי ידע, אני חושב,
טוב מספיק בשביל להסביר את השוני בין שני האפשרויות. קודם כל, אם אני חובש רגע כובע של מטפל, אני חושב שבתנאים מסוימים, לאורך זמן מסוים, קצוב, תרופות אנטי דיכאוניות, הן מצילות חיים ברמה אחרת. הן תרופות נהדרות בהרבה מאוד מובנים, ומאוד מאוד קשה להעריך כמה חיים אותן תרופות למעשה הצילו. כמובן, צריכים לקחת את זה בהשגחת פסיכיאטר, וזה צריך להיות בזמן קצוב, ותוך כדי מתן. והמציג אינו רופא, לא, גם, כמובן, אבל יש איזושהי נטייה שאני לא כל כך אוהב, קצת להפוך אותם לשטן. הרבה אנשים אומרים שהן מדכאות מצב רוח כללי, או שהן הופכות אותנו לסוג של נאמב, של מנוונים. יש להם תופעות לוואי, ולפעמים התופעות לוואי הן באמת ירידה באיזשהו, באינטנסיביות הרגשית. אבל היתרונות שלהם הם קשה לוותר עליהם גם. זו תרופה בעיניי מדהימה, ואם היא נעשית בשיקול דעת תוך כדי פסיכותרפיה, היא באמת יכולה להציל חיים. אז בואו נשים את זה על השולחן. ההבדל בין חומרים פסיכדליים קלאסיים לתרופות אנטי דיכאוניות קלאסיות, SSRI, ציפרלקס, כן. נגיד, אחת מהם, כן. היא אנחנו צריכים לדבר פה על איך למעשה פסיכדלים קלאסיים עובדים באופן כללי. הם עובדים על מה שאנחנו קוראים להם קולטנים. קולטנים זה איזשהו מבנה חלבוני שיושב על תאי מוח, שבהינתן מפתח ספציפי, אותו קולטן שמשמש קצת כמו מנעול, למעשה נפתח ומאפשר את תקשורת בין תאים. המפתחות, דיברנו עליהם כבר מקודם, זה הדופמין, זה הסרוטונין. גם פסיכדלים קלאסיים יכולים להיות מפתחות של קולטנים כאלה, ובמיוחד לקולטן ספציפי שאנחנו קוראים לו, יש לו שם קצת מורכב, זה 5-HT2A, אבל לענייננו נקרא לו 2A רצפטור. מדענים לא אוהבים שמות פשוטים לדברים, בכללי זה תמיד... לא, אז הם עובדים על קולטן ספציפי של סרוטונין, מסוג 2A, אוקיי? באופן די מהותי, על הקולטן הספציפי הזה, בעוד שתרופות אנטי דיכאוניות עובדות על רצפטור מסוג 1A, אוקיי? אז הם בעצם קצת עובדים גם על אזורי מוח שונים, וגם על סוג תקשורת מאוד מאוד ספציפית. לפעמים הם מתחרים אחד בשני, די תמיד. היום אנחנו יודעים למשל שאנשים שלוקחים תרופות אנטי דיכאוניות, ואז הם לוקחים פסיכדלים, קודם כל יש בזה סיכונים להצפה של סרוטונין, אבל אם שומרים על הגבולות הנכונים, אנחנו רואים חוויה פסיכדלית קצת יותר מעומעמת, קצת פחות אינטנסיבית, קצת פחות חזקה, כי שניהם מתחרות על אותם קולטנים. אבל אני חושב שהבשורה החשובה של החומרים הפסיכדליים זה האפשרות שבמקום שאדם ייקח תרופות אנטי דיכאוניות בצורה כרונית, כלומר כל יום כדור, עם התופעות לוואי שקיימות, אוקיי? היום המחקר הפסיכדלי מאמין שעל ידי מתן חד פעמי, דו פעמי, שליש פעמי, אוקיי? של חומרים פסיכדליים בסטינג מוגן ובטוח, יכולים לעשות באמת את אותה תופעה, זאת אומרת יכולות לעזור לאתגרים מסוג דיכאון, בלי שאדם ייקח חומרים באופן כרוני, כמו תרופות אנטי דיכאוניות. וזאת היא הבשורה הגדולה, אם אנחנו מתעסקים בדיכאון. צריך עוד לעשות מחקרים, ואנחנו עוד לא שמה ב1,000,000%, אבל בהחלט יש מחקרים שמראים שזה כיוון שהוא מעניין ושווה בדיקה, ויש אנשים שבאמת, אותם נבדקים עם דיכאונות קשים מאוד, אוקיי? דיכאונות שהם חסינים לדרכי טיפול אחרים, דווקא עם חומרים פסיכדליים, מאפשרים להם בעצם איזושהי הצפה מעבר למצב הדיכאוני, שזה בשורה מרגשת מאוד, זה יהיה עוד אחד מהכלים שבתקווה הפסיכיאטריה והפסיכולוגיה תוכל להשתמש בהם, ואולי לשים בצד את ה-SSRI למי שלא חופץ בתופעות הלוואי הספציפיות האלה. כן, ותגיד, מה לגבי הפרעות אכילה? זה מאוד מאוד מעניין, ויש דווקא קרבה אישית סוג של. אחרי שאני סיימתי את הדוקטורט שלי, אני התמחיתי בהפרעות אכילה באופן ספציפי, וזה זה חלק מהסיבות שבעצם פניתי למחקר הפסיכדלי. כי הפרעות אכילה, תהיה איזה אנורקסיה, תהיה איזה בולמיה, תהיה איזה binge eating disorder, הם אתגרים נפשיים מאוד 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 לא פשוטים,
לצערנו גם אחוז התמותה פר אדם שנאבק עם אותה מחלה, הוא הגבוה ביותר, זאת אומרת, לצערנו אחוז המוות הוא הכי גבוה דווקא באנורקסיה. ומה שאולי מאפיין, או אחד המאפיינים המרכזיים של הפרעת אכילה, זה נוקשות מאוד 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 מורגשת. הרבה מאוד חוקים של מה מותר ומה אסור. לעלות במשקל אסור, לאכול אוכל שהוא שונה מהתפריט המוכר אסור. הרבה מאוד אסור, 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 אסור. הרבה מאוד נוקשות, הרבה מאוד דגש על פרפקציוניזם, על עמידה בחוקים, על לאתגר את עצמך, בעצם איזה שהם חוקים מאוד מאוד ספרטניים באקסטרים. ולצערנו, אם תשלב את זה באמת עם תרבות שפע כמו שלנו, תרבות מערבית שמקדשת נראות ומקדשת באמת איזשהו מטבע חברתי בהינתן איך אתה נראה, אז זה באמת יכול להגיע לאנורקסיה. חומרים פסיכדליים, כמו שדיברנו קודם, יש להם את הפוטנציאל, לפי אותה תיאוריה שדיברתי עליה קודם, להגמיש קצת את מערך האמונות שלנו, להגמיש קצת את צורת המחשבה שלנו, ולמעשה מעניקה לאנשים עם אנורקסיה, למשל, את היכולת להטיל ספק, האם באמת החוקים האלה נחוצים. אולי באמת אפשר, האדם עם האנורקסיה ישאל את עצמו, האם אני באמת צריך את כל החוקים האלה כדי להישאר מוגן ובטוח? אולי אני יכול לאתגר את עצמי דבר כזה, אולי אם אני אעלה איזשהו קילו זה לא סוף העולם. זאת אומרת, אני מטיל ספק באותן אמונות נוקשות, ובאמת, באימפריאל קולג' באחת האוניברסיטאות המובילות בעולם למחקר פסיכדליים, יש מחקר באנורקסיה, הוא עוד לא פורסם עדיין, אבל אני יודע קצת כזה ממידע פנימי, שהתוצאות הן נהדרות ומדהימות. זה קצת מביא אותנו להסתכל על חומרים פסיכדליים לאו דווקא כעוזרים לאיזושהי בעיה מאוד מאוד ספציפית, דיכאון, הפרעות אכילה או משהו כזה מאוד עם הרבה גבולות, אלא להסתכל על קשיים נפשיים כאיזשהו מערך מתמשך כזה של תהליכים שעומדים בבסיס. אז אם אני מבין אותך נכון, אז בעצם אני חושב שאחד הדברים המשמעותיים שהפסיכדלים מעניקים זה בעצם איזושהי גמישות מחשבתית למצב שבו המוח הוא באיזשהו מצב מאוד נוקשה, לפעמים גם פועל כנגדנו, נקרא לזה? כן, אני חושב שבאמת, לפי התיאוריה המובילה של החיבוריות הגלובלית הזאת, של אזורי מוח שונים, זאת אומרת, יציאה מקיבעונות מחשבתיים, או ממסלולי חשיבה מאוד מאוד ספציפיים, נראה שלשם זה הולך. אנחנו באמת בהתחלה, אבל זה באמת נראה שזה הולך לכיוון הזה, וכן, הם מאפשרים איזושהי היחלצות זמנית מאותם קיבעונות מחשבתיים, ושוב נכניס את הפסיכותרפיה כאן, כי אחרת כל מי שהיה לוקח אסיד, פתאום יכל באמת להיחלץ מבעיות נוקשות כאלה ואחרות. זה לא כזה פשוט. כנראה אנחנו נצטרך הכנה מאוד מאוד טובה לפני, וככה גם בנוי המחקר הפסיכדלי, אם תרצה נדבר על זה. הוא בנוי באופן מאוד מאוד ספציפי, כדי שיאפשר ניצול מקסימלי של הפסיכותרפיה שמתלווה עם זה. זה מאוד מאוד מעניין וחשוב לשים על זה דגש. קח אותי לפרו ולחוויה שלך עם האיוואסקה, אני חושב שזה בדיוק מוביל אותנו לשם, סטינג, כל הדברים האלה. איך אתה מגיע לשם? איך אני מגיע? למעשה אני מגיע בכלל דרך אוגנדה. אחרי מה מביא אותך לאוגנדה? זהו, עבדתי במסגרת ארגון הבריאות הבריטי, הם עושים סוג של יוזמות כאלה, קצת כמו רופאים ללא גבולות, שלוקחים אנשי רפואה, כולל פסיכולוגים קליניים, ומטיסים אותם למדינות שהיו פעם קולוניות בריטיות, על מנת לעשות איזושהי חוויה מתקנת, לעזור למערך הבריאות המקומי. אז אני וחברה שלי בזמנו, נסענו לאוגנדה לשנה ומשהו, עבדנו שם בבית חולים פסיכיאטרי, אני עבדתי במחלקת ילדים, ושם פעם ראשונה נחשפתי לדרכי טיפול רגשיות, או טיפול רגשי, שהוא מאוד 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 לא מערבי, מסורתי, אני יודע, ממבט מבחוץ אנשים יראו כאמונות תפלות, כריטואלים מוזרים, שם נחשפתי פעם ראשונה לאיזשהו מקרה, שהיה באמת ילד עם איזשהו דיכאון, והוציאו אותו מבית החולים, וביקשו שאנחנו נעבוד עם הקהילה המקומית, על מנת לראות איך אנחנו יכולים להביא לו איזושהי רווחה. ולמעשה הוא חזר לכפר, והכפר התאסף, זה היה מין כזה טקס קהילתי, עם הרבה מאוד ריקודים, עם שתייה של כל מיני חומרים כאלה ואחרים, היה נראה באמת שהילד נכנס לאיזשהו סוג של טרנס, ואז התחלתי קצת
להתעניין יותר ויותר בדרכי טיפול אלטרנטיביות, זאת אומרת, יש מקום לקהילה, יש מקום למסורת עתיקת שנים, אחרת היא לא הייתה שורדת, והתחלתי קצת כזה להטיל, הייתי אומר להתחבר יותר לפן, לדרכים נוספות, לאיך להתמודד עם קשיים נפשיים כאלה ואחרים. ואז באמת זה התחבר לי מאוד עם חומרים פסיכדליים. חזרתי לאנגליה אחרי התקופה הזאת באוגנדה, ונכנסתי באמת למחקר עם חומרים פסיכדליים, לקורס מאוד מאוד מעמיק, ואחרי שסיימתי את אותה הכשרה בטיפול פסיכדלי, הרבה מאוד אנשים באו אליי עם רצון, שאני אעזור להם בלאבד מחדש, לעשות אינטגרציה, מה שנקרא בשפה המקצועית, עם DMT. DMT זה אחד מאותם חומרים קלאסיים, וזה גם הרכיב הפעיל באיוואסקה. עכשיו לי לא היה מושג, לא עשיתי איוואסקה בחיי, לא עשיתי DMT בחיי, לא כל כך ידעתי מה החוויה, אבל היה לי ברור שזו חוויה שונה לחלוטין, אפילו שהיא תחת אותה משפחה, מאסיד, מפסילוסיבין או ממסקלין, יש פה משהו אחר לחלוטין, ואני חייב לבדוק את זה בעצמי. יצרתי קשר עם מקום מאוד מאוד מיוחד בפרו, בלב האמזונס, שנקרא The Temple of the Way of Light. עכשיו בדיוק יצא דוקומנטרי די מעניין באמת. נראה לי שלחתי לך. שבהם המקום הוא מאוד מאוד מיוחד, כי הוא לוקח אנשי רפואה מערביים, מחבר אותם עם אנשי רפואה מסורתיים, בני שבט השפיבו, זאת אומרת, זה שבט פרואני אינדיג'נס, מקומי, שמחזיק את הטיפול באיוואסקה שנים על גבי שנים, מבין אב לבן, בת, אם ובת, זאת אומרת, המטפלים הם גם זכרים וגם נשים, ובעצם מחבר את כולם ביחד באיזשהו אזור, ומגיעים לאזור הרבה מאוד אנשים, בעיקר אמריקאים, עם PTSD חמור, עם דיכאונות מאוד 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 קשים, וביקשתי פשוט להגיע ולהתלמד, ואמרו לי, על הכיפק, אתה פסיכולוג קליני, בוא אלינו, הייתי צריך לעזוב את הדירה בלונדון, אז התפטרתי מהעבודה, עזבתי הכל, מתי אני נוסע. הגעתי לאיקיטוס, שזה העיר הכי גדולה, אני מניח שהרבה מאוד מאזינים מכירים, ובאיקיטוס אתה לוקח סירה של עוד איזה 3 שעות, בין הנערות, מגיעים באמת למקום, יפהפה, עם חוויה אנרגטית מאוד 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 משמעותית, ויאללה, מתחילים לעבוד. ככה חשבתי לפחות. ואז אמרו לי, חכה חביבי, אין לך, כאילו הורידו אותי על הרצפה, בצדק. אמרו לי, אין לך מושג על זה שאתה יודע מה זה אסיד, זה שאתה יודע מה זה פסילוסיבין, זה הכל טוב ויפה, איוואסקה זה משהו אחר לחלוטין, יש פה פרדיגמה טיפולית שונה לחלוטין, יש פה פרדיגמה אפיסטמית, זאת אומרת, מבחינת הידע המסורתי שמועבר, שונה לחלוטין, אתה קודם כל צריך להתלמד. מה זה אומר להתלמד? לעשות בעצמך הרבה מאוד פעמים, תוך כדי תקופות התבודדות מאוד גדולות, זאת אומרת, אתה לא רואה אף אחד במהלך היום. שנותנים לך כמה כוסות, ואתה... אתה למעשה מתבודד באיזושהי בקתה, במשך כמה שבועות, לא נפגש עם אף אחד, כן, תאכל ארוחה אחת ביום, ולמעשה אתה מתכונן נפשית, אתה בעצם משיל מעצמך כל מיני תרדות שהן פחות רלוונטיות, ופעם שני לילות, לוקחים אותך למלוקה, שזה הסוג של המקום המרכזי, סוג של מקדש כזה, שאיפה באמת קורה הטקס הזה של האיוואסקה. בהתחלה אתה בכלל לא שותה, השמן שותה בשבילך, מנקה אותך, אוקיי? לפי באמת אותה המסורת של השפיבו, ורק אחרי כמה פעמים שאתה עושה את זה, אתה שותה בעצמך, ורק אחרי שאתה שותה בעצמך, וחווית את החוויה הפסיכדלית תחת DMT איוואסקה, אז אתה באמת יכול להשתלב במערך המחקרי. אז הייתי שם כמה חודשים טובים. ומה חווית שם? וואי. יש לי מקום מאוד מיוחד ל-DMT ולאיוואסקה. אני בטח לא ממליץ על זה כחוויה פסיכדלית ראשונה, למי שחושב, ובטח שוב, כל מה שחשוב לבוא ולהגיד שבאמת, אני אפילו למדתי את זה על בשרי, שווה לעשות את זה במסגרות קליניות מבוטחות, אוקיי? עבורי האיוואסקה היא חוויה שהיא מאוד ייחודית, בכך שהיא נותנת לך חזיונות מאוד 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 מוחשיים.
היום אנחנו יכולים קצת יותר באמת להבין למה, מבחינה מוחית, אני פחות אכנס לזה עכשיו, כי זה קצת מורכב, אבל היא עובדת על אזורים קצת מוחיים של representation, וגם איזושהי אקטיבציה, איזשהו עירור מאוד מאוד חזק של מערכת הראייה שלנו, ואז כשהדברים האלה משתלבים, באמת רואים הרבה מאוד חזיונות, וחזיונות מאוד מאוד אמיתיים, זאת אומרת, מאוד מאוד קשה להבדיל בין מציאות ודמיון, מאוד מאוד קשה להבין שאתה בכלל בטריפ. זו חוויה, אני לא יודע אם טרנספורמטיבית, לא יודע אם יצאתי משם אחרת, אבל בטח יצאתי יותר גמיש, זה בוודאות, מבחינה מחשבתית. החזיונות היו מדהימים, יש חזיונות, כאילו באמת, אני אגיד אחד מהם, אוקיי? כן, קח אותנו. כאילו, איך זה מתחיל? אתה שותה את האיוואסקה, יש לזה טעם מאוד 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 ספציפי. בהתחלה המסורת הפרואנית היא יותר מתונה, יותר הדרגתית ממקומות כמו קולומביה או ברזיל. הם אוהבים להכניס אותך מאוד מאוד לאט לתהליך, אז בהתחלה אתה לא שותה הרבה מהאיוואסקה, אתה שותה חצי כוס. חצי כוס, אוקיי. ככל שאתה רוכש יותר ביטחון, אתה יכול להגדיל את הכמות. ותוך כדי מנגנים מוזיקה? זהו, לא. בפרו, או לפי הטקס של השפיבו, הוא נראה קצת אחרת מהמקומות האחרים, אני חושב מאוד מסורתי, מאוד סגפני קצת, מאוד ספרטני בהוויה שלו. קודם כל, טקסים נעשים בלילה. אין טקסים ביום. לפחות לא במקום שלי יצא להיות בו. אתה מגיע, אתה קודם כל יושב שעה על המזרון שלך, אתה לא כל כך מדבר עם אף אחד, אתה מתכונן נפשית ורגשית, נכנסים השמנים, בדרך כלל זה 4, 2 בנים ו2 בנות, 2 גברים, 2 נשים, ולמעשה יש איזשהו מחכים, השמנים מכינים את עצמם לקראת החוויה, שותים בעצמם קצת מהאיוואסקה, מעשנים הרבה מפאצ'ו, שזה טבק טרופי, אוקיי? של אמזון, אז טבקו כזה. יש שזה גם צמח שמורים בו הרבה מאוד סגולות רפואיות. ואז בעצם מתחיל הסיבוב, מתחילים לחלק לכל האנשים, טקס הוא כזה 20 איש פחות או יותר, תרש פחות, ואז לוקח לאיוואסקה משהו כמו שעה לעלות, אוקיי? 40 דקות. סוגרים את כל האורות, עד עכשיו זה היה כזה הששיות כאלה, זה מאוד מאוד יפה, הג'ונגל צורח מאחורה, זה חוויה סופר מרגשת כשלעצמה, עם איוואסקה או בלי. שקט, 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 כאילו הרעש של הג'ונגל, אבל שקט, ואז מתי שהשמן מתחיל להרגיש את האיוואסקה על הדם שלו, הוא מתחיל לשיר. הוא מתחיל לשיר שיר מסורתי שנקרא איקרו, אוקיי? יש לזה סיפור מאוד מאוד יפה, מה זה האיקרו הזה? אבל זה איזשהו שיר רפואי כזה, שלמעשה יכול לבשר או לפתוח, כמובן לפי האמונה של השפיבו, יכול לפתוח איזשהו דלת לריפוי, הוא כאילו כמו הנושא של הריפוי עצמו. זאת אומרת, ללא האיקרו, היכולת העבודה של האיוואסקה המשמעותית לא ממש עובדת. כן. יש עם זה דברים מדהימים, כן? כן, תרבות של לא, זה מטורף. גם תוך כדי ההזיות, אתה ממש רואה, לפחות אני, והרבה אנשים מדווחים על זה, שמתי שהם רואים, השמן מגיע אל מולך ומתיישב ושר לך את האיקרו של הריפוי, בגלל האפקט של ההזיות הוויזואליות של האיוואסקה, אתה רואה מין קווים כחולים כאלה שיוצאים, וכל אחד חושב שזה, אוקיי, זה בעצם הזיה אישית שלי, אבל מסתבר שאתה רואה את אותו דפוס של פאטרן, אותו תצורה, מקשטת הרבה מאוד מעבודת האומנות של בני השפיבו, זאת אומרת, הם גם רואים את זה בצורה הזאת. יש להם איזה הסברים, עם חקר המוח, זאת אומרת, יכול להיות שהתבנית של איך הקורטקס הוויזואלי בנוי, למעשה אתה תראה את אותם צורות קליידוסקופיות כזה, כנראה זה כנראה אוניברסלי, כי לכולנו יש את אותו קורטקס ויזואלי, ובגלל זה הוא בנוי בצורה קצת קליידוסקופית, כנראה זה, אם זה או בלי זה, זה מאוד מאוד מעניין. אז למעשה העיקר הוא מבשר של הריפוי, והוא למעשה המרכבה שעליו הריפוי יוצא. ואז אוקיי, הם עושים את התהליך הזה, מה אתה מתחיל פתאום לראות? מה קורה שזה מתחיל? אני יכול לספר רק עבורי זה הגיע מאוד לאט, זאת אומרת החוויה, אנשים כבר היו בטריפים מלאים מסביבי, אני עוד לא הרגשתי שום דבר. ואז פתאום המוח קצת נודד, ואז אתה קולט רגע איפה הייתי עכשיו, איזשהו דקה, 2, לא זוכר, ואז זה מתחיל לעלות, וזה מתגבר. ואתה רואה חזיונות, אתה רואה ממש, כמו שאני יושב מולך, כן? זה החוויה, שזה ממש חוויה עוצמתית. תפתח עיניים, תסגור עיניים, זה לא משנה, אתה בתוך החיזיון הזה.
הרבה מאוד אנשים מספרים שהאנשים שמולם, אם הם פותחים עיניים, הם הופכים לחיות מהסביבה של האמזונס, יהיה זה היגואר, יהיה זה הנחש, יהיה זה המנטיס, אוקיי, אותו גמל שלמה. זה מה שקרה לך גם? כן, השאלה היא למה בעצם אנחנו רואים את אותם דמויות. אני עוד, ברור שאני בספק, אני מגיע מעמדה מערבית. זאת אומרת, אני יודע שלפני שהגעתי לאיוואסקה ושדיברתי עם אנשים ועשיתי מחקר עצמי, קראתי על זה שאנשים רואים את אותם חיות. להגיד לך שזה יכול להיות שזה התרים אותי לראות את אותם חיות. אבל ראית אנשים אני ראיתי גמל שלמה מולי. ישבה מולי גודל יותר גדול מהם. בגודל של איש. של ככה, תחשוב שאתה פשוט משתנה לי לגמל שלמה ענק. כן, זה היה מפחיד אבל מרגש מאוד, והוא כזה, זו הייתה שמאנית, מהממת ונדירה, היא שרה, ותוך כדי ההזיה אני... שרה ספרדית או בשפה אחרת? הם שרים מין, זה שפה שנקראת קאצ'ווה. קאצ'ווה, כן. בדיוק, זה מין ערבוב כזה. כן. מאוד מאוד יפה בעיניי, מאוד הרמוני, לפחות תחת השפעת אותם החומרים. היא פשוט השתנתה מולי, זה היה נראה כאילו היא קצת כזה מאתרת, קצת מנסה להבין איך להיכנס לי לנפש כזה, קצת כמו ראית יש בסרטי טבע, לפעמים יש סרטים על שואל כזה של שלג, והוא מנסה לתפוס עכבר מתחת לשלג, אז הוא כזה בוחן עם האוזן, ועושה איזשהו מיקום ואז הוא קופץ, ככה זה ממש הרגישי, כזה בוחנת ואז בום נכנסת, מיד אחרי זה כאילו נכנסתי לעיניים שלה והיא עוברת בתוכי ויש מין כזה, זה נראה קצת כמו הסליל של ה-DNA וכאילו היא סוגרת אותו ופותחת אותו עם ריצ'רצ'ין, היא יוצאת וממשיכה הלאה, ואז אתה מחכה עד השמן הבא שיעבור וישיר מולך וכולי וכולי. זה מטורף, אבל זה מדהים וזה מרתק כי אני לא מגיע מתפיסת עולם שרואה בזה, כאילו אני אגנוסטי, כן? אנחנו לא יכולים באמת להבין את הדבר הזה עד שלא נפתור את השאלה הזאת של מהי תודעה. אבל באמת מעדויות מחקר המוח, אפשר לתת כל מיני תיאוריות ללמה אנחנו חווים את אותם חוויות באופן הספציפי הזה, מהזהות הוויזואליות, לבין ההצפה הרגשית, לבין החזיונות. אבל כן, היו הרבה חזיונות מרגשים ומדהימים. מעניין, יש בחור בישראל, קוראים לו בני שנון, הוא גם פסיכולוג קוגניטיבי, אם אני לא טועה, יתקנו אותי אם אני טועה, והוא כתב מאמר מאוד מאוד מעניין, שה-DMT, אותו רכיב פעיל באיוואסקה, הוא נפוץ מאוד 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 בעולם החי גם ככה. יש אותו למשל בעץ השיטה, שלנו פה. לפי בני שנון יש סיכוי סביר, הוא מצליח להציג את זה מאוד יפה, ואני כמובן יעודד אנשים ללכת ולקרוא את זה, שלמעשה אותם חזיונות, מהסנה הבוער, וחזיונות נבואים נוספים, חזיונות האלה, הם למעשה יכול להיות איזשהו, כאילו כמובן קטונתי, אני לא באמת יכול לדעת, אבל הוא מציע רעיון מאוד מאוד מעניין, שלמעשה זה השפעה פסיכדלית של אותו DMT שנמצא בצמחי שיטה, ובאזורים שנמצאים פה סביבנו. זה מאוד מאוד מעניין. כן, כי לגדי וילצ'רסקי, יש לו מופע שנקרא סמים קשים בתנ"ך, וכל המופע הזה, על זה שכל חבר אותו עם בני שנון. כן. אני חושב שזה מרגש. יכול מאוד להיות שזה זה. אז רציתי לשאול אותך עוד דבר, אתה יודע, בעצם, אני חושב שעדיין, בארץ יש כזה, המון המון סטיגמה סביב הסמים האלה, והרבה אנשים, יש להם פחד אדיר, אומרים, לעשות את זה, ואני אעשה, אתה יודע, אסיד בשפת רחוב, או LSD, זה, אז אני אחזור דולפין, ומה יהיה איתי, ופה ושם. מה יש לך להגיד לאותם אנשים שמונעים נורא מהפחד הזה? קודם כל הוא מאוד מאוד מובן, כי הוא תולדה של דור שלם, שחונך מסיבות פוליטיות שאפשר גם לצלול לתוכם, שהחומרים האלה מאוד מאוד מסוכנים. זה כנראה לא היה out of nowhere. למעשה בשנות ה-60 היה את המלחמה נגד הסמים הגדולה, שנות ה-70 סליחה, של ניקסון, למעשה הוצאה מחוץ לחוק, ולא רק שזה יוצא מחוץ לחוק, הם שמו אותם בדרגה הכי מחמירה של הענישה. ממש נכון, the war on drugs. אסיד ירד מהחוק, סילוסיבין, MDMA, שעוד לא היה למעשה, אבל אחר כך נכנס לאותה קטגוריה. למה? כי באמת היה איזשהו בום מאוד מאוד גדול של אסיד. אסיד הוא חומר זול. הוא זול ויעיל, וצריך מנות קטנטנות שלו בשביל לספק חוויה. זאת אומרת, הוא החומר הפסיכדלי הכי חזק כרגע. זאת אומרת, חזק במידה שאתה צריך את המינון הכי קטן, בשביל שהוא באמת ייצר חוויה. הוא מאוד מאוד זול, והוא יתפשט בכמויות. אז עכשיו תלוי עם מי אתה מדבר.
אם אתה פחות או יותר ליברלי ודמוקרטי, בוא נגיד בשפה האמריקאית, אתה תגיד ניקסון פשוט נבהל מההתקוממות העממית שבאה יחד עם שינוי תודעה, הטלת ספק בממשל, הטלת ספק בהחלטות של הממשל, בטח על רקע מלחמת וייטנאם והשינויים החברתיים שעברה ארצות הברית באותה תקופה. זה יגידו הדמוקרטים, הרפובליקנים יגידו על מה אתם עושים זכויות, החומר הזה בכמויות סיטונאיות, כולם לקחו אותו, גם אנשים שיש להם איזשהו סיכון גנטי, לחוויית טריפים קשים במיוחד, ויכול להיות אפילו פסיכוזות, אז היו מלא מקרים באמת דומים, ועכשיו שאלה למי להאמין. כנראה האמת איפה שהיא באמצע, אבל היום מניתוח יותר עדכני, אנחנו יכולים לעשות איזשהו פרופיל בטיחות של אותם חומרים פסיכדליים קלאסיים. בוא נשים רגע את ה-MDMA בצד, נדבר עליו עוד רגע. אבל מבחינת החומרים הפסיכדליים הקלאסיים, הם כנראה מאוד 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 בטוחים, בתנאי, בשני תנאים. אחד שאתה עושה את זה בסט וסטינג נכון, זאת אומרת בסביבה חיצונית בטוחה ומגן ומכילה, ועם מוכנות פנימית לקראת החוויה הפסיכדלית, זאת אומרת שזה לא כמו שרוב אנשים סתם הולכים לאיזה מסיבה, אומרים כאילו יאללה בוא. שמע, אני ראיתי מנטיס, אני ראיתי גמל שלמה מול העיניים, זאת אומרת זה באמת אפשרי, ובאמת הזויות זה חלק מהעניין. השאלה אם החוויה כל כך פונדמנטלית הזאת, האם היא מתקבעת ונתקעת ומתורגמת בסופו של דבר לפסיכוזה. למשל במחקרים היום אנחנו לא לוקחים אנשים שיש להם בתא המשפחתי הקרוב, עם האבא, אחים, אחיות, אם יש שם התקף פסיכוטי. לא לוקחים, כי הסיכון הגנטי כנראה גבוה שהחומרים האלה יעודדו מה שנקרא בשפה המקצועית, פסיכוזה שמודלקת על ידי חומרים, או drug induced psychosis בשפה. אז יש סכנות בהם, בטח. בגלל זה, שאנחנו עושים את זה בתנאי מעבדה קליניים מבוקרים, אנחנו עושים את כל הבדיקות רקע כדי לוודא שאין סיכון שהדברים האלה קורים. עכשיו, על גבי זה צריך להתאים את המינון הנכון, לא יותר מדי, לא מעט מדי. והסכנה הנוספת של אותם חומרים, זה מה שאנחנו קוראים לו שוק אונטולוגי. זה מושג שנשמע קצת זה, אבל זה למעשה כנראה, ופה אני שם את הכובע של הפסיכולוג רגע, זה בעצם המהות או הגרעין של טריפים קשים, שיכולים להיות אפילו חוויות טראומטיות, אם הם לא מטופלים כיום. זוכר שאמרנו שחומרים פסיכדליים קלאסיים הם קצת מגמישים את מערך האמונות שלנו, אז עכשיו עבור אדם עם דיכאון זה פלא, נכון? אנחנו רוצים מנוקשות מאוד מאוד חזקה, אנחנו רוצים לפתוח ולהגמיש. לפעמים ההגמשה הזאת הולכת צעד אחד קדימה, ואנשים מתחילים להטיל ספק במציאות מסביב, בגבולות של העצמי, אם האגו מתפרק, במערך האמונות המטאפיזי, אוקיי? לפעמים הערעור הזה, או המלחמה בין שתי תפיסות עולם, אחת שהיא נוצרת תחת החוויה הפסיכדלית, ואחת זה מה שהגענו איתה, אם אנשים מתנגדים, אוקיי? ונוצר איזשהו מאבק בין שתי התפיסות האלה של מהי המציאות, החיכוך הזה יכול להיות מאוד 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 קשה פסיכולוגית. אנחנו קוראים לזה שוק אונטולוגי, שמטילים ספק במציאות החיצונית, במציאות הפנימית, יש כל מיני מונחים מפחידים שנקראים כמו בידוד סוליפסיסטי, כל מיני דברים מהסגנון הזה. שאלות מדעיות. נכון, אבל מה שחשוב לבוא ולהגיד, זה שהם באמת יכולים ליצור שינוי די רדיקלי בתפיסת המציאות שלנו, ואם אתה לא במוכן, ואם אתה לא בסביבה בטוחה, אז לפעמים זה גם יכול לקרות, וזה יכול להיות מצוקה מאוד מאוד משמעותית, אז אני כן חושב שהחומרים האלה צריכים להתייחס אליהם בהרבה מאוד כבוד, ובזהירות. כן, בזהירות הנדרשת. כן, כמובן. אז דיברנו, אז זאת אומרת שבעצם היום אנחנו מדברים על זה שעדיין יש את הקשיים הרגולטוריים, נכון, בתחום הזה, לאט לאט הם בעצם נפרצים כתוצאה מבאמת גופים גדולים בעולם, ביניהם ג'ון הופקינס, סטנפורד, אחרים. יש איזשהו מיתוס שאתה היית רוצה להפריך למאזינים לגבי פסיכדליה? כן, בטח. מה למשל? אני לא יודע אם זה מיתוס, אבל נורת הזרה, אוקיי? קוראים לזה מעקף רוחני. שמעת על זה פעם? לא. מעקף רוחני זה למעשה איזושהי תופעה, אוקיי? שקורית די הרבה, שאנשים שאחרי שהם חוברים חוויה פסיכדלית מהותית, הם חווים אותה בצורה מאוד מאוד חיובית עבורם, אבל הם כאילו מדלגים מעל הצורך להתעסק בבעיות יומיומיות.
בעיות של מערכות יחסים, בעיות של מימוש עצמי, הם בעצם איזשהו, כאילו מדלגים למימד רוחני, מסתפקים במימד הרוחני, וחושבים שבאמת אותם אתגרים נפשיים, בין אישיים, למעשה נגמרו. כאילו להשתמש באותם חומרים פסיכדליים כאיזושהי תרופת קסם. כן, כמו איזה פלסטר כזה על החיים. או פלסטר, או אפילו כמו כדור פלא. הנה, פתרתי את כל הבעיות שלי, לא עצוב יותר זה, אני באיזשהו מימד אחר, מאוד מאוד רוחני, מאוד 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 טרנסצנדנטי, מעל לאפרוריות היומיומית, ועל כן יש איזשהו הימנעות, או בריחה מהצורך לעשות פעולה אקטיבית בחיים ולשנות את החיים בתכלס. כן. וזה קורה הרבה, וצריכים לפי דעתי ממש לשים על זה דגש. כי זה חוויה כל כך עוצמתית, זה כל כך מפתה לקפוץ לאזורים הרוחניים הגבוהים הנעימים האלה, ולהזניח קצת את הקושי של החיים האפורים. דווקא אצלנו בטיפול אנחנו רוצים להיכנס חזרה אל האפרוריות, ולראות איך הופכים אותה לצבעונית יותר. ובגלל זה ממש ממש חשוב בעיניי, בטח. ומה השאלה שהיית רוצה שאנשים ישאלו לעתים יותר קרובות על פסיכדלים וכמעט לא שואלים? יש איזו שאלה כזאת? אם הייתי רוצה שהם ישאלו יותר? כן. כן. אני רוצה שאנשים ישאלו יותר, וזה אני גם מכליל את עצמי, על החלוקה הזאת המאוד גסה בין המשפחות שדיברתי עליה קודם. בטח בתוך החומרים הפסיכדליים הקלאסיים. לתחושתי, יש הבדל מאוד מאוד גדול בין DMT לאסיד, לפסילוסיבין, אבל משום מה אנחנו מקבצים אותם ביחד. הייתי רוצה שיותר אנשים ישאלו מה ההבדל מהרמה המולקולרית, עד לרמת הרשתות המוחיות, עד לרמה החוויה הפסיכולוגית שמגיעה עם זה. אני רוצה שישאלו יותר מה ההבדלים ביניהם. יש לי איזה נטייה להסתכל על כולם כאיזושהי קבוצה אחת, ולהשאיר את זה ככה. הייתי רוצה יותר פירוט שם. ואנחנו יודעים להגיד משהו על איך פסיכדלים יכולים, נגיד בקטע, נקרא לזה בפן היותר יזמי, איך פסיכדלים יכולים להשפיע על רמות יצירתיות, יצירה. אפשר לדבר על פסיכדלים ויצירתיות. זה כאילו אזור טריקי, כן? כי זה ללכת לאזור העסקי בלי שהדברים האלה רגולטוריים. יש עניין מאוד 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 גבוה, בעיקר מגיע מעמק הסיליקון וכולי, של שימוש במייקרודוזינג. בטח שמעת על זה. בטוח? כן. מייקרודוזינג, למי שלא פחות או יותר מתאים, זה בעצם איזושהי נטילה יומיומית, עם מרווחים כאלה ואחרים, של מינון מחומר פסיכדלי קלאסי, ברמה תת-ציפית, זאת אומרת שאתה לא תרגיש את ההזיה עצמה, אבל יש שמאמינים שזה מאפשר את אותה גמישות מחשבתית שדיברנו עליה קודם, היכולת לחשוב אחרת, לחשוב מחוץ לקופסה, בתקווה שזה ייתן להם איזשהו יתרון תחרותי. טרם המחקר נתן תשובה חד משמעית, האם מייקרודוזינג עובד, זאת אומרת אנחנו עוד לא יודעים את זה, יכול להיות שזה רק אפקט פלסבו, זאת אומרת זה מאוד מאוד קשה לעשות מחקר במייקרודוזינג, אבל מה שאני כן יכול לבוא ולהגיד, זה שיש גוף מחקר שלם שחוקר פסיכדלים ויצירתיות, והוא מאוד מאוד מעניין בעיניי, והוא גם, הוא יושב על אותו תשתית של פסיכדלים קלאסיים כמגמישים מצורת החשיבה, אבל מחברים לשם כל מיני אספקטים מעולם הפסיכולוגיה של היצירתיות, על מנת בעצם לדעת איך להשתמש בזה בצורה הטובה ביותר. למשל, יש מחקרים כבר בשנות ה-60, שנתנו לאנשים דווקא מינון בינוני של אסיד, זה מחקר מטורף, לקחו באמת 27 מומחים, מתמטיקאים, מהנדסים, יזמים, ארכיטקטים, אומנים, שנתקעו במהלך חייהם באיזושהי בעיה, איזשהו אתגר אנליטי שהם לא הצליחו לפתור. whatever it would be, כל אחד בתחומו. לקחו אותם לסוף שבוע באיזושהי וילה בארצות הברית, ונתנו להם מינון בינוני של אסיד, אמרו להם תחכו 4 שעות, ואז תנסו לפתור את הבעיה. וכמות האנשים שהצליחה לפתור הייתה מדהימה. יש הרבה בעיות עם המחקר הזה, הוא נסמנם, יש בעיות מתודולוגיות, יש מלא שטויות שם, אבל הרעיון הוא, אם זה פלסבו, לא פלסבו, כל מיני כאלה, אבל הרעיון הוא שאם מתייחסים לסט והסטינג, ולהשפעה של פסיכדלים כמקדמים מה שנקרא סוגסטיה, הסעה, היכולת שלנו להאמין במידע חיצוני שאומרים לי, אוקיי? כל אלה יש איזשהו תמהיל ספציפי שיכול לדחוף את מימד היצירתי בשני אספקטים. האספקט הראשון הוא חשיבה מתפזרת, זאת אומרת, יש לי איזשהו רעיון, ועכשיו אני רוצה קצת כמו לקטים כאלה, לקחת כמה שיותר רעיונות חדשים, לאו דווקא לבדוק עד כמה useful, עד כמה שימושיים הם, אבל כמו brainstorming כזה, כמו סיור מוחות, להעלות כמה שיותר רעיונות,
שנראה שמינון בינוני של אסיד דווקא מאוד מאוד עוזר לדבר הזה, ולאחר מכן יש תקופה שהמוח הוא מצליח להתרכז כביכול יותר, זה נקרא חשיבה מתכנסת, זאת אומרת עכשיו יש לי מלא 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 רעיונות מאוד מאוד יצירתיים, עכשיו אני צריך שהם יתאימו לצרכי המציאות, אני צריך שהם יהיו יעילים, ועל כן יש כמה מחקרים שמראים שיש סיכוי שפסיכדלים אחרי זמן מסוים, שבוע, שבועיים עד חודש, יכולים גם לעזור ביכולת להתמקד ולשייף את אותם רעיונות, לרעיונות שיהיו גם פרקטיים ומציאותיים. יותר מחודדים כאלה. כן. מעניין מאוד. זה מאוד מעניין. אז אנחנו מתחילים לסכם פה את האירוע, אז מעניין אותי מה התובנה הכי עמוקה שאתה קיבלת באופן אישי מהעבודה בתחום הזה בלהיות חוקר. איזושהי תובנה ספציפית. בפסיכדלים. כן. כן, שאנחנו צריכים הרבה יותר צניעות במה אנחנו יודעים ומה אנחנו לא יודעים. שיש הרבה מאוד הייפ, זאת אומרת, יש הרבה מאוד עניין בתחום הזה, יש פה אינטרסים כלכליים ופרסומיים, ולפעמים אנחנו קופצים מהר מדי עם מה שאנחנו חושבים שקורה, זאת אומרת, צריכה הרבה יותר צניעות, זה דפנטלי משהו שלמדתי. כחוקר מתנסה, היום אני הרבה יותר מוכוון, מערכות יחסים שהן יותר מצומצמות, אינטימיות, עמוקות יותר, עם המשפחה, עם החברים הקרובים, זאת אומרת, קיבלתי איזושהי החלטה שאני כרגע משקיע בדבר הזה. שוב, איזושהי תובנה שאני לוקח מאותה חוויה משמעותית בג'ונגל בפרו. וכן, שיש פה פוטנציאל אדיר, אבל הוא עדיין בגדר פוטנציאל. אנחנו צריכים באמת ללכת לאט לאט, לא להתפתה לכל הקסם הזה, ולהתרגשות, ולבשורה כביכול שזה יביא, אנחנו בכיוון הנכון, צעד צעד, לאט לאט, כדי שלא יהיו פלטות בדרך, ובאמת נוכל להביא את החומרים האלה, בראש ובראשונה, לאנשים שהטיפול הקונבנציונלי לא כל כך עוזר להם. בגלל שזה בזהירות הנדרשת. בדיוק. אוקיי, אתה יודע, עכשיו בעצם יש פה איזושהי שאלה כפולה, אז בעצם כל מרואיין משאיר, בלי שהוא יודע מי יהיה המרואיין הבא, איזושהי שאלה. אז גם עוד, תכף אתה תצטרך להשאיר גם למישהו שאלה על הרעיון הבא. אבל השאלה שהשאירו לך, זה היה, לשמה התכנסנו כאן מבחינתך. זאת אומרת, מבחינתי, מה מעניין איתי התחום הזה, גם מעניין את האנשים שעוקבים אחריי, אז רציתי שיהיה באמת איזושהי דמות שתוכל לפתוח להם את העולם הזה, דמות מדעית שגם יודעת להנגיש את המדע בגובה העיניים, ושדיברנו אמרתי, אוקיי, אין בן אדם יותר מתאים מזה ממך. תודה. אבל מעניין אותי מהצד שלך. אני חושב שאנחנו חולקים פה את אותו עניין. זאת אומרת, אני חושב שבגלל, תראה, אנחנו ישראלים, יש לנו דעתי אחוז מאוד מאוד גבוה של משתמשים פסיכדליים יחסית לעולם האחר. חוויות אחרי צבא וכולי. כן. אני חושב שאנחנו רגישים במיוחד למוח היזמי שרוצה לרוץ קדימה. אני לא חושב שבגזרת החומרים הפסיכדליים אנחנו מעוגנים מספיק במידע האמפירי. ואנחנו קצת, ובשיטוט שלי במה שקורה מסביב, אנשים אומרים אמירות מאוד מאוד נחרצות על היתרונות או לסיכונים שבחומרים האלה. ועבורי זה מאוד מאוד באמת חשוב להביא לצופה, למאזין, צופה, מאזינה, איזשהו חיתוך מצב של מה באמת אומר עולם המחקר, מה אנחנו יכולים להגיד, מה המחקר המרוסן, המתון, שהולך בצעדים קטנים אבל בטוחים, איפה אנחנו נמצאים מהבחינה הזאת, מבלי להיסחף מההתרגשות, זאת אומרת איזושהי עמדה שהיא, אני לא רוצה להגיד חינוכית, אבל יותר מעניקה ידע שהוא קצת יותר מבוסס ומעוגן במחקרים אמפיריים. זה התקווה הגדולה שלי, וזה למה אני אוהב מאוד להתראים בפודקאסטים ולתת הרצאות וכולי. באיזה שאלה היית רוצה להשאיר למרואיין הבא? מה הם הדגלים הירוקים שהוא רואה ברגע שהוא פוגש אדם אחר? הדגלים הירוקים נגיד, לפעמים יש לנו דגלים אדומים, אנחנו מאוד מאוד טובים בלזהות דגלים אדומים, זה אדם שאני לא מתקרב אליו כי הוא XYZ, אלה דגלים אדומים, תמרורי האזהרה. מה התמרורים הירוקים שאומרים יאללה סע? על הצד החיובי. כן. מדהים, אני חושב שאין סיומת יותר טובה על הפודקאסט, נסיים אותו על הצד החיובי, אז עם דגלים ירוקים נסיים אותו, אז דוקטור איתמר כהן, תודה רבה על הזמן, על המידע,
ושמחתי לארח אותך בבינה אנושית. בכיף ענק ותודה רבה לך. תודה רבה.